מרמלו, הסטודיו מוכן לשיעור, אתה יכול להיכנס. חלבה, שישי וואווה. וואו שיש. געגעתי. גם אני. איזה חזקה. טוב, אני לומדת מהשיעורים שאתה מלמד. לא מגניב, מגניב. טוב, הכל מוכן, אתה יכול להכניס את הילדים ולהכין את השיעור שלך. לא, אני אמרתי לך, אנחנו מלמדים בדיגיטל. אנחנו צריכים לנסוע עכשיו לדיגיטל? לא, אנחנו מצלמים בדיגיטל. בסדר, אבל שיבואו הילדים. אבל הילדים רואים את זה דרך הטלוויזיה, דרך המסך. דרך המסך הם רואים אותנו? נכון. אני לא מבינה. רוצה לראות? כן. הנה, תראי. לוחצים פה. כן. והנה, עכשיו אנחנו בלייב והילדים רואים אותנו. הנה, אנחנו פה. נכון. תעשי שלום לילדים. אבל אני לא רואה את הילדים. הם רואים אותנו, זה כל הטריק. הבנתי. הבנתי. אז ילדים, אנחנו הולכים לעשות לכם קפוארה עד אליכם, עד הבית. אז ניפגש, קפוארה לומדים מהמאסטר. מהמאסטר. לא מרגיש טוב, תסלחו לו. אני אעשה לך כוס תה. אז ילדים, ניפגש, קפוארה לומדים מהמאסטר. ברזיל! וואו! קפוארה לומדים מהמאסטר. קופצים, רוקדים, לומדים תרגילים ונהנים. והכל מהבית.